עד שיסיימו. כן, בכבוד. ושמחת בחגך, והיית אך שמח. ושמחת בחגך, והיית אך שמח. ושמחת בחגך, והיית אך שמח. ברשות הגבאים החשובים, קהל קדוש ונכבד, אנחנו נמצאים חג הסוכות שנקרא חג שמחתנו. ומעניין שחג הסוכות נופל מיד לאחר יום הכיפורים. יום הכיפורים זה יום שאדם חוזר בתשובה, מתקרב לקדוש ברוך הוא. ימי רצון, פתאום עוזבים את הכל, כל הקדושה, נכנסים לאיזה סוכה עראי, כמה קישוטים, סחך, אורחים, זבובים. זה מה שמגיע לנו אחרי יום הכיפורים. הרי אתם יודעים שסוכה, כותב בפה ליועץ, היא מכפרת במקום גלות. מי שיושב בסוכה, לא יהיה לו גלות השנה. זאת אומרת, אשתו לא תזרוק אותו מהבית. לא יקרה לו מצב שהוא לא מצא את המפתחות של הבית והוא נשאר בחוץ, או את המפתחות של הרכב והוא נשאר בחוץ. זה גם סוג של גלות, כי הוא כבר קיבל גלות בסוכה. אבל למה מגיע לנו גלות אחרי יום הכיפורים? נדבר רבותיי יסוד חשוב. היום הדור שלנו יש מלחמה אחת ויחידה. ברוך השם יש ישיבות, תלמודי תורה, כוללים, בעלי תשובה בשפע. יש רק בעיה אחת. כתוב בתורה, כי תצא למלחמה על אויביך. אויביך זה ראשי תיבות, אין ייאוש בעולם כלל. התפקיד היום של עץ הרע זה לא אם תלמד תורה או לא תלמד תורה, תיתן תרומה או לא תיתן תרומה. התפקיד שלו היום להביא אותך למצב של ייאוש שבא לאחר העבירה. ביום הכיפורים בן אדם עומד לפני השם ואומר, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, כל השנה כולה אני בא לבקש עכשיו מחילה מהקדוש ברוך הוא. ומי אמר שבעולם יקבל את התשובה שלי? אולי בעולם באמת יש עבירות שאי אפשר לכפר עליהם. אולי בעולם, נכון, סולח לכולם, אבל יש כמה דברים שבעולם לא מוכן לסלוח עליהם. אנחנו באים מיד לאחר יום הכיפורים, בונים סוכה. ממה אנחנו עושים את הסוכה? כל הדברים הכי פשוטים שיש. עצים, מצאת בשכונה עצים זרוקים, שים אותם. סחך, העירי הזרקה, אין להם מה לעשות, קח את זה. דופן, אתה יכול לקחת אפילו את הפרה מהמושב, לשים אותה בתור דופן. לא חייב לשים דופן מעצים או ברזל, גם פרה. הכל שם עראי, הכל שם זול, הכל שם מצווה קלה, כמו שהגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, מצווה קלה נקראת מצוות סוכה, כי אין בה שום הוצאות, הכל בחינם. אנחנו באים להראות, עם הסוכה שהיא כלום, תראה איזה קדושה נהיה בה. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יורד לשם, אברהם, יצחק ויעקב וכל הצדיקים יורדים לשם. וכתוב בספרים הקדושים, תשמעו חידוש, שהסוכה יותר קדושה מגן עדן. מה הראיה? יש לנו כלל, מעלים בקודש ולא מורידים. איך אברהם אבינו עוזב את גן עדן ויורד לתוך הסוכה? הרי אתה מוריד בקודש, הוא נמצא בגן עדן, נכון? איך יורד לתוך הסוכה ויורד מהקדושה שלו? מכאן ראיה שהסוכה יותר קדושה מגן עדן. איך אחרי זה הוא חוזר לגן עדן אז? כי כבר אין קדושת סוכה אחרי שבעה ימים, אז ממילא הוא מעלים בקודש, מעלים אותו בחזרה לגן עדן. אתה ניצב במקום יותר קדוש מגן עדן. ומה יש פה? כלום. אם הכלום הזה זוכה שבו עולם בא ושורה בתוכו, וכל הצדיקים נמצאים בתוכו, למה שאנחנו בני אדם שפגענו וחטאנו בעולם לא ישכון בתוכנו?
זה לתת לנו כוח, רבותיי. בכל דבר בעולם עשיתי טעות, יש לי תשובה, ואני יכול להגיע להישגים יותר גדולים ממה שהייתי מקודם. מי ששם לב, ביום הכיפורים, כל נדרי, אנחנו מוצאים ספרי תורה, מוליכים אותם בכל בית הכנסת, ככה גם נהגו אצלכם, כל בית הכנסת, מסתובבים בספר תורה, כל נדרי. בכל נדרי, מוציאים את הספרים, לא משנה, מסביב לעירה, מסביב לבית הכנסת, מוציאים, עושים סיבוב עם הספר תורה, ומחזירים אותו לעירה. מה קשור כל נדרי לספר תורה? מה זה שמחת תורה? מוציאים ספר תורה, מנשקים אותו, מחבקים אותו, מחזירים אותו לארון. מה זה קשור ספר תורה לכל נדרי? אנחנו באים ביום הכיפורים, מילים עבירות, רוצים שבעולם יחל לנו. מי אמר שבעולם אוכל? האם אני יכול לתקן מה שפגמתי? לוקחים ספר תורה, אומרים ארבונו של עולם, הספר תורה הזה, הקלף הזה, ממה עשוי? בהמה. לפני כמה חודשים הייתה פרה ברפת, מסריחה, מלוכלכת, פרה, בהמה מהלכת. החליט איזה מישהו לעשות ספר תורה, הלך לקחת בהמה, שחט אותה, הוריד את האור, איבד את האור, עשה אותו לשם קדושת ספר תורה, הביא סופי ירי שמיים, ורשם ספר תורה. מה נהפך להיות הספר תורה הזה? קודש. כולם מחבקים אותו, מנשקים אותו, כל שם השם, קדושה שורה עליו. איך זה נהפך להיות מבהמה לספר תורה קדוש? כי אם אדם עובד, משקיע וחושב נכון, הוא יכול לקחת בהמה ולהיות דבר הכי קדוש שבעולם, ספר תורה. זה לרמז לנו, גם אם נפלנו וחטאנו, אז מה? מה אנחנו יותר גורמים מבהמה? בהמה יכולה להיות ספר תורה. אנחנו לא נהיה יותר מספר תורה. זה הנקודה, רבותיי, שאדם צריך תמיד לדעת. כך אומר רבי נחמן מברסלב, היצר לא מחפש את העבירות שלנו, את הנפילות שבאות לאחר העבירה. כל העבירה שבעולם יש לה תשובה. רבי נחמן כותב על עצמו, היה לי ביום אחד כמה וכמה נפילות. מה היה הכוח של רבי נחמן הקדוש? שהוא ידע לאחר מכן לקום. שבע איפול צדיק, לא כתוב נופל צדיק, איפול, הוא תמיד איפול הצדיק, אבל לאחר מכן וקם. הכוח שלנו זה שיודעים לקום אחרי שנכשלנו במשהו מסוים. לוקחים בחג הסוכות את הערבה. הערבה למה משולה? רשעים, אין לה לא טעם ולא ריח. חסר בארבעת המינים את הערבה. אתרוג שילמת $100, לולב, 100 שקל, הדסים, עוד 100 שקל, ערבה, כתבת פה מהגינה. בלי הערבה הזאת לא שווה כל השלושת המינים. הרשעים האלה שאין להם לא טעם ולא ריח, הם מחזיקים את הכל. עוקדים אותם ביחד ומנענים. ביום האחרון לוקחים את הערבה, ומה עושים לה? חופטים. אבל לא חופטים חזק. חופטים בעדינות, לא לפסול אותה. מי שחופט חזק, זה לא טוב, בעדינות. חבית, חבית ולא בריך. אחרי שסיימנו לחבות, לוקחים את זה, יש סגולה לשמור את זה. הטוניסאים, הטריפולטאים, לוקחים את זה, רושמים ערבה בכניסה לדלת, שמים את זה לשמירה, עד חג פסח, שורפים את זה בחג הפסח. זה סגולה נגד עין הרע. רבי נחמן מברסלב כותב, סגולה למעוכבי ילדים, שיהיה להם ילדים, לפקוד זרע שקיימה, ערבה בגימטריה זה יוצא משהו, זרע, כן, סגולה לילדים. איך מהרשע הזה, אתה לוקח אותו, סגולה לילדים, סגולה נגד עין הרע, שם אותו בכניסה לבית, מה, איך? אתה רואה? אתה רואה מה יוצא מאחד כזה? קצת חבטות, קצת מכות, קצת לעורר אותו לחזור בתשובה, ותראה איזה קדוש הוא נהיה. המכה שהוא מקבל זה כדי לעורר אותו להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן, חג הסוכות נקרא חג שמחתנו. כי אדם צריך לדעת, אם אני מתייאש ועצוב, לא הגעת לתכלית הנכונה של החג הזה. כל המטרה היא כדי להגיע לשמחה. תראה, יצאנו מיום הכיפורים, אנחנו בדף חדש, חיים חדשים, כל מה שהיה נגמר, מתחילים הכל מחדש. היה אצלי מישהו, מסכן, נפל לדברים מאוד מאוד קשים, באמת, בא שבור ורצוץ. לא רוצה לפרט משום כבוד המקום. אומר לי, תגיד לי, אני יש לי תקנה בחיים שלי, יכול לתקן את זה? אמרתי, אני אספר לך סיפור על מישהו יותר גאו ממך. היה אחד, ראש השודדים. אתם יודעים מה זה ראש השודדים? ראש השודדים זה לא ראש מאפיה כמו היום. ראש השודדים זה ראש השודדים של פעם. זה אלה שהולכים ביערות, מחכים לאנשים, הורגים אותם, שורפים את הגופה שלו, יש סימנים, לוקחים כל הכסף והולכים.
אישה שנפלה בשבי ופדו אותה מהשבי, מה דינה? נאסרת. בטוח נגעו בשודדים, אלה פושעים. אז הוא גם היה אנס, גם רוצח, גם גנב, גם חלל שבת, כי מן הסתם מי שגנב גם עובד בשבת, זה היה ריש לקיש, הכל היה בו. והוא היה בעבר, לפני שהוא נהיה ראש השודדים, מה הוא היה? בחור ישיבה, למד בישיבה, נשר ונהיה ראש השודדים. עכשיו זה לא רק שהוא כזה, הוא גם לימד תלמידים להיות ככה, הוא ראש השודדים, כל התלמידים שלו, כל העבירות נזקף לרעתו, על הראש שלו. ביום בעיר כולם מכירים את הסיפור שהוא חזר בתשובה ונהיה ראש, ראש ישיבה. אין כמעט דף בגמרא שלא מוזכר השם הזה ריש לקיש, וכתוב בפרקי דרבי אליעזר דבר מאוד מעניין: כשנפטר ריש לקיש, באותו היום נפטרו כל החברים שלו מהשודים, כל אל הכנופיה הזאת נפטרו באותו יום. הגיעו לבית דין של מעלה, את ריש לקיש קיבלו מלאכי השרת, את השודדים קיבלו מלאכי חבלה, ואז ישר פוסקו את דינו לגן עדן ודינם שם מרחם. צעקו השודדים, אמרו: רגע, ריבונו של עולם, הוא לימד אותנו את התכסיסים של השורות, הוא קלקל אותנו, הוא השפיע עלינו, זה גן עדן, אנחנו גיהנם. אמרו להם: הוא חזר בתשובה, הוא תיקן, אתם לא תיקנתם, נגמר הסיפור. אמרתי לאותו בחור: תגיד לי, למה הגמרא ממשיכה לקרוא לאדם הזה בשם ריש לקיש? איך היה השם שלו הפרטי? שמעון, נכון? למה צריך להזכיר לבן אדם? אתה אומר בגמרא, עכשיו בוא נגיד אנחנו מדברים בעברית, אתה מסביר לי, שאתה שומע ראש השודדים אומר ככה וככה, אתה לומד גמרא ואתה אומר ריש לקיש, ריש לקיש זה ראש השודדים, נכון? בארמית, ריש לקיש. למה להזכיר את השם הזה בגמרא? אם יבוא אדם בהיסטוריה ויגיד: שמע, אני קלקלתי בצורה כזאת שאני לא יכול לתקן, יגידו: למה אתה מדבר? יש פה אחד, אין כמעט דף הגמרא שלא מזכירים אותו, והיה יותר גרוע ממך. כל העבירות שאפשר לעשות הוא עשה, ותראה לאיזה דרגה הוא הגיע. כי אדם צריך לדעת איפה שטיפול, משם אתה יכול לקום עוד יותר חזק. כשאנחנו עושים וי, איך עושים וי? יורדים למטה ורק לאחר מכן עולים למעלה, נכון? אבל שעולים למעלה עולים יותר חזק מאשר הירידה. הירידה היא ירידה, אי אפשר לעשות וי בלי לרדת למטה, אבל כשיורדים מיד לאחר מכן עולים. הנפילה היא נפילה, השאלה איך אתה מגיב אחרי הנפילה. הגיע בחורה אחת לחזון איש, אולי מקבל נשים, אבל אחותו קיבלה אותה והיא בכתה, היא הייתה בצבא וחטאה באיזה דבר מסוים, והיא באה לחזון איש לראות אם יש לה תקנה, כי היא מיואשת, היא רוצה למות, להתאבד. אז החזון איש אמר לאחותו: תגידי לה, חז"ל אומרים קשים הרהורי עבירה יותר מעבירה. פשט הגמרא, אדם שמערער בעבירה זה לא נגמר, אבל אדם שעשה עבירה זה נגמר. אז קשים הרהורי עבירה יותר מעבירה. הפריים וולוז'ין מוסיף טיפה יותר: הרהור עבירה זה בחלק הקדוש שזה המוח, וגוף העבירה זה בחלק הבהמי שזה הגוף. אדם שפגע בבהמה, בגוף הבהמי, זה לא כמו אדם שפגע בקודש הקודשים במוח. הוא קורא לזה כמו טיטוס שלקח אישה לא צנועה ועשה עבירה על ספר תורה, זה הרהור עבירה, זה בקודש הקודשים, זה הרבה יותר גדול מהעבירה עצמה. אבל החזון איש אמר, תשמעו, מעקה, אה? השדר מעקה, חזק ברוך. החזון איש אומר, אבל קשים הרהורי עבירה שלאחר העבירה יותר מהעבירה עצמה. אדם עשה עבירה, מתחיל לחשוב איך עשיתי, איך נפלתי, השם לא יסלח לי, לא בא לי להתפלל, לא רוצה לבוא ללמוד, לא רוצה כלום. זה יותר גרוע מהעבירה עצמה. כי עבירה, כל דבר שאתה עושה יש לה תקנה. האירורים שבאים אחרי העבירה שאתה לא סולח לעצמך, זה יותר גרוע מהעבירה עצמה. ודבר שני, אתה גאוות. כי מה אתה חושב, שלא תעשה עבירות? מה, אנחנו מלאכי השרת? כל אחד עושה עבירות. תראו בליקוטי מוהר"ן, תורה ממחה, תראה לי את זה חכם ברסלב אחד, אמר לי: זה תורה שעל פי חסידות ברסלב, רבי נחמן אמר אותה בעצמו, כל התורות זה רבי נתן אמר בשמו, זה הוא אמר את השיחה הזאת. היום ההילולה שלו, זכותו הדרגה למען כל ישראל אמן. אומר שם הרב, אני לא זוכר את כל המילים, אבל בקצרה, אדם לפעמים בא להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא די מחליט: אני פותח דף חדש, לא כועס יותר בבית, אני מתחזק בעבודת השם, בא לשיעורי תורה, משתדל, מתקרב. פתאום הוא מרגיש, במקום שבו עליהם מקרב אותו, מה הוא מקבל? הרחקות.
מניעות, בעולם פתאום סגר לו את כל השערים, התפילות שלו לא מתקבלות, הוא לא מתקשר עם בעולם כמו שצריך, לא טוב לכל מיני דברים גשמיים ומוכניים, והוא חושב שבעולם מרחיק אותו. ואומר הרב, ותדע, שכל ההתרחקויות, מה הם? התקרבויות. כמה שאתה מרגיש שמרחיקים אותך יותר, זה בעצם מקריבים אותך יותר. אתה חי בהפנוזה, זה מה שנקרא. יש טייסים שמטסים במטוס, לא מטוס שלנו, מטוס קרבי. יש מחלה כזאת לטייסים, איך קוראים לה? ונטיגו. מה שאמרתם, כן. הוא טס במטוס, עכשיו השכל שלו מה קורה לו פתאום מתהפך. הוא חושב שהשמיים זה הארץ, והארץ זה השמיים. אז מה הוא עושה? הוא רוצה לטוס לכיוון מעלה. לאיפה הוא טס? לכיוון מטה ומתרסק. שם ישמור. היום שמו להם כזה מחשב מיוחד שמראה לו תמיד, גם אם אתה מרגיש שהשמיים למטה והארץ למעלה, סע לפי המחשב. אז הוא מסתכל במחשב. זה אומר אבי נחמן, נראה לך לפעמים שאתה בירידה, אתה לא בירידה, אתה עכשיו בעלייה. היצר נתן לך מחלה, הופכת לך את הכל. תרגיש שאתה למטה, שאתה לא שווה שום דבר, אין לך סיכוי להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה רבותיי חג הסוכות, זה חג שמחתנו. מיד אחרי כיפור, איפה בעולם שולח אותנו? לגלות. למה גלות? למה מגיע לגלות בסוכה? אבל התקרבתי אליך. זה אומר אבי נחמן, יפה מאוד. ההתרחקויות זה התקרבויות, אתה חושב שזה גלות. אבל באמת אתה רק מתקרב לקדוש ברוך הוא. כי מי נמצא בסוכה? ברור לה משתבח שמולד. האדמו"ר מגור, בעל הלב שמחה. אחד מגדולי רבני גור, לא זוכר באיזה דור זה היה, דור אחרון זה. בא אליו הגאון רבי שלמה זלמן אויבך לסוכה. ראה אותו מתמוגג משמחה, האדמו"ר מגור שמח. אז הרב אויבך אמר לו, כבודו, היום יש משהו מיוחד? אמר לו, מה, אתה לא רואה את שם השם בסוכה? אתה לא רואה את שם השם? הרב אויבך קיבל כזה כמו פיק ברכיים, הוא לא רואה. והאדמו"ר מגור רואה, הוא התחיל לראות מהפחד, למה הוא לא רואה? ומה, אם הוא רואה, סימן שיש פה משהו שאני לא רואה. זה עיניים קדושות שרואה מה שאני לא רואים. שם השם נמצא בתוכנו, בתוך הסוכה. כי בעולם אמר, אתה התקרבת אליי, נראה לך שהתרחקת בסוכה, אתה מתקרב אליי הכי הרבה שבעולם. היסוד שלנו רבותיי, חג הסוכות זה נקרא חג שמחתנו. אדם חושב להיות שמח, זה רק שיהיה לו הרגשה שהוא שמח, ושיהיה לו את כל הצרכים שהוא שמח. ובא הקדוש ברוך הוא אומר, צא מהבית, צא שבסוכה, ופה תהיה שמח. עם מה אני אשמח? עם מה אני יכול לצאת? אין פה כלום. אצלי בסוכה בכלל, ברוך השם, הסוכה שלי במזרח, כל הבוקר והצהריים, השמש עליה. איזה שמח, אתה מחכה ללילה, איזה שמח. איך אפשר להיות פה שמח? שמח זה לא אחד שיש לו וילה. יראו סוכה, מישהו אמר לי, יראו סוכה, פרסמו את זה בכל הארץ, בוואטסאפ, לא יודע מה. מלאה, מלאה. מלאה, מלאה, הכל יש שם, כמו וילה. כל הכבוד לו. זה לא הסוכה שבעולם רצה באמת. השם רצה שנשב במשהו שהוא נראה כלום ונרגיש שיש לנו הכל. זה לא חוכמה לשבת במשהו שנראה הכל ולהרגיש שיש לך הכל. אין לי כלום ואני מרגיש שיש לי הכל. ניתן דוגמה. היה אחד מיליונר בארצות הברית, לא זוכר את השם שלו. היה לו מיליארד דולר ועוד 100 מיליון דולר. מיליארד ומאה מיליון. זה מספיק לכם? סימן שאתה יושב טוב, אתה נראה גם אחד יושב טוב. היה לו אחיין לא עובד, בטלן כל היום יושב, טייל כל היום. אמר לו הדוד שלו, תשמע, לא היה לו ילדים לדוד הזה, אשתו נפטרה גם כן, לבד. מי היורש? האחיין שלו. אמר לו, תשמע, אתה היורש, תתחיל לעבוד, תעשה משהו. אמר לו, למה לעבוד קשה? גם ככה אתה תמות, הכל עובר אליי, מה אתה רוצה? אמר לו, אתה לא תקבל גרוש, עד שאני לא אמות, אתה לא תקבל כלום. טוב, שרף את החיים שלו. יום אחד הדוד הזה השקיע עסק מסוים, הפסיד מיליארד דולר. הלך לו מיליארד דולר. כמה נשאר לו? 100 מיליון. זה מספיק 100 מיליון, נכון? מספיק. הוא לא יכל לעמוד בזה, הוא קיבל דום לב אמת. הוא לא יכל לעמוד בזה. יש לו 100 מיליון דולר, אתם יודעים מה זה 100 מיליון דולר? זה און תואפות, אתה יכול לחיות וליהנות עד יום האחרון. הוא לא יכול לסבול את זה. באו להיורש מהאחיין, אמרו לו, תשמע, הדוד שלך מת, ברוך דיין האמת.
הוריש לרע 100 מיליון דולר. הוא קיבל דומלה ומת. הוא לא יכול לעמוד בזה. 100 מיליון דולר. יו, 100 מיליון דולר. הוא קיבל דומלה ומת. שניהם מתו. מי לקח את זה? לא יודע. אבל תראו מה הולך פה. בן אדם נשאר לו 100 מיליון דולר. ומה הוא עושה? מת. הוא לא יכול לקבל את זה. למה אין לי את המיליארד? והוא מקבל את ה-100 מיליון ומת מרוב התרגשות שיש לו. זה הנקודה שאדם צריך לשמוח במה שיש לו. הוא מסתכל על מה שאין לו והוא מת. אם היה מסתכל על מה שנשאר לו, הוא היה שמח. כשאנחנו באים הביתה ורואים מה יש לנו, יש לך אישה, ילדים, יש לך מקום לישון, אתה שמח. סוכה, מה יש לך בסוכה? יש ביתה לישון, יש קורת גג, לא משנה ממה, רעפים אין, אבל יש חך. ברוך השם יש מנורה להדליק, תהיה שמח. זה חג שמחתנו האמיתי. לא הבית היפה יעשה אותך מאושר. יהודי אחד, לא משנה מאיזה עדה, יש כאלה עדות, אוהבים בנים, סנדק, עניינים וזה, אוהבים. ברור. אשתו הביאה לו, ברצון השם, שש בנות. שש בנות, הריון שביעי, איים עליה. אם זה בת, עוד תשארי בבית חולים, עוד תלכי לאמא שלך. אין לך כניסה הביתה. כאילו היא אשמה. מי שיודע בתורה, אישה כי תזריע וילדה זרה, הוא אשם, לא היא. הוא מאשים אותה, כאילו הלכה לשוק, לחצה כפתור, יש מכונות שתייה, קוקה קולה, ספרייט, לחצה בת, בת. היא, מה, הכל מהקדוש ברוך הוא. אבל לא נורא, לא היה שכל. והיא כל ההיריון מתפעלת לשם, היא רצון שיהיה בן, שיהיה בן, שיהיה בן, בוכה לשם. הגיע היום הלידה, הלכה ללדת בשעה טובה, ילדה, בת. האחות באה עומד לה, איזה ילדה יפה יצאה לה בשעה טובה, והיא מתחילה לבכות, בוכה, בוכה. אמרה לה, מה את בוכה? מה אני בוכה? בעלי זרק אותי מהבית, אין כניסה לבית. זה ילד, ילדה שביעית, אין כניסה לבית. מה עשתה הרופאה הזאת? אמרה לה, אני אטפל בבעלך. התקשרה לבעלה, שלום, הוא גם לא בא לחדר יולדות. אמרה לה, אם זה בן, תתקשרי אליי. אם זה בת, אל תקשרי, לא עונה. ראה שיחה מבית חולים, אמר, כנראה זה בן. שלום, מדברים בית חולים. אמר לה, אם זה בן או בת, רגע. אמר לו, בן. טוב, אם זה בן, יש מה לדבר. בשעה טובה, ברוך השם, מה את רוצה להגיד? אמר לו, תשמע, זה בן, אבל יש קצת בעיה. מה הבעיה? אי אפשר בטלפון. צריך לבוא לפה, תבוא עם כוס מים קרים, וכדור ציפרלקס, לרגעון, לא יודע, של טבע, תבוא עם זה לפה ונדבר. הוא הגיע עם הכדורים, עם המים, יושב, אמר לו, תשמע, בשעה טובה זה בן. אבל מה, לא יודע מה קרה בהיריון. יש לו רק עין אחת, עין שנייה לא מוצאים אותה, לא יודע איפה נעלמה עין, רק עין אחת. מה זאת אומרת, אי אפשר לעשות השתלה? איזה השתלה? אי אפשר השתלה לעין. אז הוא יהיה רק עין אחת, כמו משה דיין, ככה זה מה שיהיה. טוב, ומה עוד? אמר לו, חכה, גם הידיים, יצאה יד אחת קצרה, יד אחת ארוכה, כאילו מתרגף כזה, הוא בא לתת ישר את הבוקס. ומה עושים עם זה? אמרה, יש שתי ברירות, או לשים לו פלסטיק, תותבת, כן? או לקצה את השנייה, זה שתי אפשרות שיש. ומה עוד? אמרה לה, גם ברגליים אותו דבר. רגל אחת ארוכה, רגל אחת קצרה, זה השם יעזור, הוא לא יוכל ללכת רגיל, זה רק עם כיסא גלגלים, קביים. ומה עוד? יש עוד בעיות? חכה, רק התחלנו, חכה. הצוואר גם פספסו, הראש מחובה ישר לבטן, אין צוואר, הוא לא יכול להזיז את הראש. אמר לה, תעשי לי טובה, אל תגידי לי עוד, די, קיבלתי אותו, די, אל תוסיפי לי עוד. מתחיל לבכות ובוכה, מרביץ לעצמו, למה רציתי בן? יותר טוב בת, הלוואי הבת, בוכה. אמר לו, טוב, עכשיו תראה, צריך לבוא לחתום על המסמכים, בוא תראה את התינוק לפני שאתה חותם. ההוא בא כולו בפחד, בתחיל אורחים, הוא הולך, תדע מה יראה שם, איזה ברכה יברך על המשנה הבריאות, לא יודע מה, איזה ברכה אפשר לברך על דבר כזה. הוא בא לשם, האם מרימה את החיתול, רואה איזה ילדה יפה, דומה לו, שתי טיפות מים. אמר לה, מי זה? זה שלך? יש שתי עיניים, ידיים במקום. כן, אבל זה בת. לקח אותה, חיבק אותה, נשק אותה, מה ישתפח שמולד, איזה יופי. יש ידיים, יש רגליים, יש עיניים, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. מה היא נתנה לו בעצם להבין? אתה לוקח דברים מובן מאליו.
חז ושלום, אם היה מתנהל העולם לפי המחשבה שלך, לב תדע איזה נזקים היה קורה. השם יודע מה טוב לך, לך טוב בנות, נגמר הסיפור. הוא מתאים לו רק בנים, זה שלו. אם תבקש את הבעיה שלו, את הבנים שלו, תקבל גם בעיה שלו. זה הולך ביחד, אתם יודעים, פעם הסברנו את זה. לא תחמוד בית רעך, עבדו, שורו, חמורו, וכל אשר לרעך. מה זה וכל אשר לרעך? אתה רוצה את היגואר שלו, יגואר, מרצדס שלו, קח גם את התו נכה. זה הולך ביחד. אתה רוצה, זה הולך ביחד. אתה רוצה את הביה שלו, ארבע קומות, וילה עם בריכה וג'קוזי וכו' וכו', קח גם את הסוכרת שלו, סוכרת שלו, קח גם את זה, זה הולך ביחד. תחליט מה אתה רוצה. לכן לא כדאי לך לחמוד מה שיש לשני. מה ששלך רבותה זה הכי טוב שבעולם. כדי להיות שמח, רק דבר אחד. תסתכל מה שהשם נתן, ואל תסתכל מחוץ למחנה שלך. שלך זה הכי טוב. היה אחד, מלך. הוא לא היה ממש מלך, הוא היה אמור להיות מלך, הוא היה שר צבא. קראו לו אספסיאנוס. מוכר לכם השם? בזמן שהיה המצוע על ירושלים, זה גמר מסכת גיטין בדף נ"ו, היה מצוע על ירושלים, בפנים היו רבי יוחנן והיו בריונים בתוך העיר. אלה הגויים הרשעים האלה, הרומאים, שמו מצור, אין יוצא ואין בא, מחכים שיקנו תושבי ירושלים. בא רבי יוחנן לבריונים, אמר להם, תראו, בוא ניכנע, אלה חזקים שם, אין לנו מספיק כוח. בריונים לא רצו להיכנע, אנחנו לא נכנעים, מלחמה עד הסוף. לא שומעים לרב שלהם, זה בריונים שמשמור, כמו שיש היום. אתה רואה כל מיני אנשים, הרב פלוני לא הולך לפי הדעה שלהם, יזרקו עליו קופסה של אשל, כמו שעשו לרבי גרשון אלדשטיין, או יזרקו אבנים על האוטו שלו, כמו שעשו לרב אלישי בזמנו, שעשה איזה פסק דין, זרקו עליו אבנים, או כל מיני דברים, לא נראה לי, אני אעשה מה בא לי, עם הזקן, עם הכל, לא מעניין אותו כלום, הוא יעשה מה שנראה, זה נקרא בריונים. מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה, הלכות חנוכה, מביא שם איזה פסק הלכה, שהוא שלח לרב הורוויץ, רבי אברהם הורוויץ, בעל ספר קניין תורה והלכה. התפלפל איתו באיזה נושא, ושלח לו תשובה על הקושיה שהקשה עליו. הרב עובדיה שולח לו, הוא מחכה לתשובה שיחזיר לו. והוא לא החזיר לו תשובה. אז הוא כותב בחזון עובדיה, אני שלחתי לו תשובה, והוא לא החזיר לי, כנראה מפחד מבריוני דמטה. מפחד מהבריונים של העיר, שלא יעשו לו בלגן, שהוא מתכתב איתי. אתה מתכתב מהרב עובדיה? מה יש לך, תגיד לי. אז לכן הוא לא השאיר לי מהפחד מהבריונים. יש כאלה בריונים, עושים מה שבא להם. רבי יוחנן בא לבריונים, בוא נעשה שלום, לא שומעים לו. בא לאבא סיקה, הוא היה ראש הבריונים. אמר לו, תשמע, מה אנחנו עושים עם זה? אמר לו, אבא סיקה, תעשה את עצמך כאילו אתה חולה. יהיה מודעות בכל העיר שאתה עומד למות. יהיה עצרת התעוררות. בסוף נודיע שאתה מת. ואז נוציא אותך מחוץ לעיר. הקברות היו מחוץ לעיר, היה רשות לצאת כדי לקבור את המתים ולחזור. תצא מחוץ לעיר ותוכל לנהל קשר שם עם הרומאים. עשו ככה, פרסמו שרבי יוחנן חולה, מת, ואז לקחו חתיכת שנבלה, שמו במיטה שלו, שירח של מת, ואמרו שירימו אותו רק התלמידים שלו. אם יבוא אדם זר וירים, יראו שהוא קל, המת יותר כבד מהחי. לקחו אותו, הביאו אותו לשער העיר. הבריונים, מה רצו לעשות? לדקור אותו, לראות אם הוא חי. אמר להם שם אבא סיקה, תגיד, תן לו, אמר להם, מה, גם את הרב שלנו יגידו שדקרנו? הוציאו אותו ככה. הלך, הגיע לאספסיאנוס, אמר לו, תשמע, שלום עליך, אדוני המלך אספסיאנוס. אמר לו, אם אני מלך, למה לא באת אליי עד היום? ואם אני לא מלך, אתה חייב מיטה, שאתה קורא לי מלך. איך אתה קורא לבן אדם שהוא לא מלך מלך? אמר לו, אתה עכשיו לא מלך, אתה עתיד להיות מלך. למה? ירושלים בעדי ריפול. השם לא ייתן את ירושלים שתיפול בידיים של אדם פשוט. השם יפיל את ירושלים באדם שהוא אדיר, מלך. אז אתה תהיה מלך. עוד לא סיים לדבר, הגיעה ההודעה מרומא, המלך מת, מינו אותך להיות מלך. כשהגיעה ההודעה הזאת, הוא היה בדיוק נועל נעליים. נעל אחת הוא שם, את הנעל השנייה הוא עוד לא הספיק לשים. בא לשים את הנעל השנייה, לא נכנס. בא להוציא את הראשונה, לא יוצא. אמר לה הרב, תגיד לי כבודה, מה הולך פה, מה עשו לי? כשפו אותי? למה הנעל לא יוצא ולמה זה לא נכנס? אמר לו, שמועה טובה,
תדשן עצים. אדם שומע שמועה טובה, מה כל העצמות שלו? מתרחבות, הוא משמין, מתרחב. אמר לו, אז מה עושים עכשיו? נתקעתי עם נעל ברגל. אמר לו, קח איזה מישהו שאתה לא מסמפת אותו, שאתה מקנה בו, אתה לא אוהב אותו, תעביר אותו לידך, רק תראה אותו, העצמות שלך יתרכבו, יעלמו, ככה, יצטמקו. העביר איזה מישהו, רק ראה אותו, זה עשה לי פעם ככה, זה ככה, זה ככה, התעצבן, פנצ'ר. ירד הנעל, ואחר גם לשים את הנעל השנייה. בואו נעצור פה, היה אפשר לסיפור. תגידו לי, בן אדם מקבל בשורה, שהוא נהיה מלך רומא. אתם יודעים מה זה בשורה הזאת? לא חסר לו כלום. מה עכשיו מוריד לו את כל המצב רוח ועושה אותו מסכן, מדוכא? מה? מישהו שפעם עשה לו איזה משהו, יצבן אותו, זה מזכיר לו את העבר, מוריד את כל האוויר. איך זה יכול להיות? יש לך הכל. את מה שהוא פעם עשה לך ולקח לך, אתה יכול עכשיו להכפיל במיליונים. אבל כל זמן שאדם לא שמח במה שיש לו, לעולם הוא לא ישמח. זה לא יעזור כלום, כמו אמן, נכון? אדם יש לו הכל, אתה רואה בן אדם עם פרצוף, תראו אנשים. רוב הזמרים היום, גלה לכם סוד, רוב הזמרים, רוב השחקנים, כל המיליונרים, כולם, רובם ככולם מטופלים בכדורים. ויש להם גם כן בעיה נפשית. דיברתי עם אחד, יש אצלנו בבת ים, מקום שנקרא אברבנל. שמעתם עליו? יותר טוב שלא תשמעו, אבל אם שמעתם, זה מקום לאנשים לא בריאים בנפש. ראש המחלקה שם, קוראים לו יוסי מזרחי, אז הוא אומר לי, הזמינו אותי פעם אחת לרמת אביב. לא רמת אביב, בסביון, סליחה, בסביון. אומר, הייתי בחוץ לארץ, הייתי במקומות יפים, הגעתי לבית, בחיים שלי לא ראיתי כזה בית. לא יודע כמה השקיעו שם הכסף. אתה עושה תפילת הדרך בכניסה, בקד הגומל ביציאה. איזה בית, איזה מרחבים, אתה לא יודע איפה זה נגמר. הוא בא לשם, בא לבית, מיליארדר. יש לו בעיית נפש. כל המועצוב, כל המדוכדך, כנוס בתוך עצמו. אומר לי, אשתו של הבעל הבית גרה עם המאהב שלה באותו בית, ברשות בעלה. הבן שלו גר עם החבר שלו באותו בית. והבת שלו עם החברה שלה באותו בית. אומר לי, יש לו כסף כמו זבל. ותראה איזה חיים יש לו, מסכן. יצאתי משם, הרגשתי מלך. אין לי בית, חי בסחירות. אין לי כסף כמו שלו, אבל הרגשתי מלך. מי צריך את המסכנות הזאת? תראה יש לו הכל, ותראה איזה חיים יש לו. כלום, אפס. זה מה שרבותינו מלמדים אותנו. הסוכה זה חג שמחתנו. אין לך כלום, ותהיה שמח מכלום. לא כסף יעשה לך את החיים מאושרים. היום, רבותיי, כל הבעיה שיש, אנשים שמטופלים, הם לא שמחים מה שיש להם. אדם קונה היום חליפה לא בשביל עצמו. מה יגידו? אני לפעמים רואה בחורים, באים לרקוד אצלנו שמחות, שמחת תורה ואת השואבה. אני רואה ואני אומר, מסכנים, כמה הם סובלים. מכנסיים צמודות, כמו גרביון. הוא מרים את הרגל, שומע, נקרא. ראיתי כמה כאלה, עצמו מעגל פתאום, לא הבנתי מה קרה. אומר לי, חור, נהיה חור. אז למה אתה הולך ככה? זה מה שהולך. היום ככה הולכים. הוא הולך על יצפה צמודה, חולצה צמודה. הוא מתחתן, גודל הקרס והכפלים נפתחים פה. והוא הולך עם זה. זה מה שהולך היום. אבל למה אתה הולך עם זה? כי כולם הולכים ככה. הוא משלם פי שלוש, הוא סובל ולא נהנה. העיקר להיות כמו כולם. זה חסר לו מה? שמחה בחלקו. הרב עובדיה סיפר לי מישהו שהיה אצלו, זכר צדיק לברכה מרן. נכנס אליו הביתה, הרב היה כותב, והוא הסתובב, הרב ראה את המכנסיים שלו, הריצ'רש קרוע, קרוע, הריצ'רש, מכנסיים בלויות. אמרתי בראש, זה גדול הדור, ככה עולה מכנסיים כאלה, בלויות, ככה? אמרתי לו, אתה חושב, הרב עובדיה שם לב, ריצ'רש קרוע, ריצ'רש לא קרוע, בלוי, לא בלוי, אתה חושב שזה מעניין אותו? אתה חושב ששם לו את הגלימה, הוא חושב על הגלימה? הראש שלו איפה נמצא? הוא שמח בתורה. הוא שמח בעבודת השם יתברך. היה אצלנו בבית הכנסת אחד מהשרים של ש"ס. אז הוא סיפר שפעם הוא בא למרן, הרב עובדיה, אמר לו, תשמע, כל האדמו"רים, כל הרבנים האשכנזים יוצאים קצת לשוויץ, יוצאים למקורות נופש, בין הזמנים, תראו בספר שבט הלוי או כל מיני ספרים של פוסקים. קיבלתי שאלה כך וכך, אין לי ספרים איתי, אני בנופש בשוויץ, אני אעלה לך מהזיכרון. גדולי עולם. למה כבודו לא הולך גם כן, הרב? בוא נקרא קצת שוויץ, קצת מקומות, קצת תנוח. אתה יודע מה אמר לו?
אמר לו, אתה רוצה שאני אנוח? תעשה לי טובה, שבועיים אל תבוא לפה, לא אתה ולא החברים שלך. אל תבוא לפה. כל יום הרב אמרו ככה בכנסת, השר הזה עשה ככה, זה עשה ככה, צבא, עניינים. עזוב אותי, שבועיים זה נופש בשבילי, זהו. לא מעניין אותו שבועיים, עניינים, כלום. זה לא מעניין אותו. כל כולו עבודת השם הוא שמח, שמח בחלקו. הייתי אצל מורי ורבי הרב יצחק יוסף בבית, אז הוא חידש לי חידוש. הוא שאל אותי שאלה, תגיד לי איך יכול להיות אבא שלי היה גדול הדור, כל העולם כיבדו אותו כמו מלך, לא היה בעולם בן אדם כזה שכיבדו אותו ככה, באמת, אפילו מלכים לא קיבלו כזה כבוד, והיה לו מתנגדים ושונאים והוציאו עליו שמות רעים ולא הכניסו את הספרים שלנו כל מיני מקומות ולכלכו עליו, והרב היה בצער גדול. למה השם עושה לבן אדם ככה? למה? אם השם אוהב מישהו צריך לתת לו רק טוב, למה בורא עולם נתן לו שיהיה לו המפריעים ושונאים שיציקו לו בחיים? תדע מה אמר לי? הוא אומר, צריך להסביר על פי ליקוטי מוהר"ן, כך הוא אמר לי, על פי מה שכתוב בליקוטי מוהר"ן, שכל אדם ואדם בישראל שמתעלה בדרגות גדולות בעולם מפחד שיבוא לידי גאווה. אז מה השם עושה לו? שולח לו מישהו שיציק לו, והמישהו הזה מה עושה לו? מאזן אותו, מאזן אותו שלא יבוא לידי גאווה, שלא תזוח דעתו. הרב מלך, השם אהב אותו, שלח לו כל מיני מציקים, שיאזנו אותו, שיהיה לו ככה, אתה יודע, הנה, פה מתאומים עליי, פה מציקים לי, פה זה, זהו, תהיה עכשיו מסודר, הכל בסדר. אבל לא חסר להם כלום, רבותיי, כמה שהפריעו להם, כמה שהציקו להם, היה דבר אחד לנגדם, אני שמח במה שהשם נתן לי. זה רבותיי, השמחה האמיתית. כל אחד מאיתנו, שמגיעים הביתה, אתה יכול לשבת במיטה, לאכול, לשתות, והכל בסדר, תשמח. בן אדם לא עלינו. מתי האדם יודע להעריך? אני אשאל אתכם שאלה אחרת, אתם תענו לי. מתי האדם יודע שיש לו לב? מתי? פתאום מתחיל כאבים פה, הוא נזכר שיש לו לב. עד היום שהלב עבד כמו שצריך, הוא לא זכה בכלל שיש לו לב, הוא לא זכה להגיד תודה רבה לשם על הלב שעובד. מתי האדם מתחיל להגיד בעולם תודה רבה ללב? שהרופא אומר לו, שמע, זה שריר שנתפס, הכל בסדר, זה לא התקפה וזה הכל בסדר, זה רק שריר יעבור לך. הוא, תודה רבה, תודה רבה, אדוני הרופא. בן אדם, אתה יודע להעריך שיש לו חוט שדרה כמו שצריך, מתי? מתי? נתפס לו הגב? נתפס לו השריר בגב או משהו כזה? הוא לא יכול לזוז. יש חידוש, הרב ובן קרנשטיין שואל שאלה. אנחנו יושבים בסוכות, זכר למה? שתי סברות בגמרא, נכון? רבי אליעזר ורבי עקיבא. או זכר לענני כבוד, או זכר למה שהקדוש ברוך הוא הושיב את בני ישראל בסוכות שיצאו ממצרים. שואל הרב שאלה, פגז, תשמעו זה שאלה. אני מבין, זכר לענני כבוד לעשות סוכה מובן. אתה יודעים מה זה ענני כבוד? איזה נס היה שם? אומר מרן החידה בשם המדרש, כשיצאו עם ישראל ממצרים, הקיפו אותם בעננים, היו יושבים בתוך הענן, והיו טסים, מסיע אותם, נכון? ויסעו, ויסעו, כמה ויסעו, לא כתוב וילכו, ויסעו, ויסעו, נוסעים בענן, זה נס, אתה יושב בתוך מטוס, מיזוג אוויר, אין לך בעיה של דלק, אין בעיה של חמצן, אתה יושב שם, הבגדים שלך מתחפשים, הכל תקין, בטח זה נס, מובן למה עושים חג הסוכות, זה חל הנס. אבל לפי הדעה שאומרת שעושים סוכה בילה שם ישראל יצאו ממצרים והשב הושיב אותם בסוכות, איזה נס זה לשבת בסוכה? זה נס לשבת בסוכה? אז למה עושים כזה דבר? זכר למה? שישבת בסוכה? אומר הרב קרנשטיין, ומי אמר שלשבת זה לא נס? אנחנו לוקחים מובן מאליו שאתה יכול לשבת. אני ראיתי כמה אנשים תפס להם אגב, הוא לא יכול לשבת, הוא יושב טיפה צעקות וקם, הוא לא יכול לשבת. אומר הקדוש ברוך הוא, גם על זה שאתה יושב, תודה לי, זה נס, זה לא מובן מעליו, אתה יכול לשבת. אין לנו מושג מה אנחנו מקיימים כל יום הקדוש ברוך הוא. אמר פעם אחד מגדולי בעלי המוסר, בשם רבי שר זלמן מלצר, אם בן אדם היה יודע כמה ניסים ונפלאות יש לו, מאז שהוא מעביר את האוכל פה, עד שזה יוצא, כשזה היה יוצא, הוא היה מתקשר לאשתו, אשתי, זה עבר בשלום. בפרטי מתימני, הוא אוכל ג'חנון, עם זחוק חריף, וואו, אתם יודעים מה זה להוציא ג'חנון מהגוף? לפי הרפואה, כל המרגרינה שיש שם והשמן, וואי, זה פיגוע בתוך הגוף. לך תצא מהפיגוע הזה עכשיו. אשתי ברוך השם, הפיגוע עבר בשלום, השתבר שם מולד. זה ניסים ונפלאות, לא מבינים את זה. רק מתי האדם מתחיל להרגיש קצת הקלות בבטן, במעיים, מתחיל להרגיש את הטובות של הקדוש ברוך הוא. יהודי אחד בא לרופא,
אומר לו, דוקטור, תשמע, כשאני אוכל חריף ושמן, יהיה לי פה שורף, אני לא יודע מה יש לי. הרופא בודק אותו, עושה לו צילום, אומר לו, תשמע, גילו לך, לא עלינו, את המחלה. ואסור לך לאכול יותר, זהו, אתה בבעיה. אבל מה, ניקח את זה לא בדיקה יסודית, ונראה מה אנחנו עושים. בינתיים אסור לך לאכול כלום. הוא אוכל רק לחם יבש ומים, זהו. עובר חודש, מגיע הבדיקות, אומר לו הרופא, זה לא המחלה ברוך השם, יש לך אולקוס. ובגלל שיש לך אולקוס, אסור לך לאכול שמן ולא חריף. תאכל דברים אחרים. כשהוא יוצא הביתה, הוא שמח או עצוב? איזה מאושר, ברוך השם, ברוך השם שזה לא מחלה, זה רק אולקוס, לא נורא, הכל בסדר. מה היה קורה אם היה הולך לרופא, ועל המקום הרופא אומר לו, זה אולקוס. אתה יודע מה היה קורה לו? אם הוא תימני, סליחה שמה תימני, תימנים אוהבים, שמן וזה, חריף, אתה יודע מה היה קורה לו? הוא יבוא אבוי. מה, הלך לי החיים, נחרב העולם בשבילו. הוא לא יכול צ'יפס, הוא לא יכול שניצל, לא יכול ג'חנו, לא יכול בורק, כלום. הוא היה נחרב לעולם. בא הקדוש ברוך הוא תמיד תזכור, היה צריך להיות משהו יותר גרוע. מה שקיבלת זה כלום לעומת מה שהיה מגיע לך. לא מצאת את המפתחות היום? אתה יודע למה לא מצאת את המפתחות היום? נגזר עליך היום, חד ושלום, תאונת דרכים. לא אני אומר, זה כתוב את זה בספר חסידין, רבי יהודה חסיד. היום נגזר על האדם הזה תאונת דרכים. בעולם הוציא זכויות אבות, זכויות שלו, יסורים שהוא עבר, צמצם את זה, לא ימצא את המפתחות, יהיה לו סבל חצי שעה בחום, אחרי חצי שעה הוא יסבול את זה, ימצא את זה, במקום תאונת דרכים. עקף את התאונה. איך הוא היה מקבל את זה אם היה יודע שזה מה שהיה צריך לקרות לו? היה סס ושמח. לא יודעים את זה. לכן יש לנו תלונות על הקדוש ברוך הוא, למה השם עושה לי ככה, ולמה חסי לי כל מיני דברים. תזכור דבר אחד, אבל היה צריך הרבה יותר גרוע להיות. זה רבותה העניין שחג שמחתנו, מיד לאחר מכן מגיעה שמחת התורה, הקדוש ברוך אומר, סבלת? עכשיו אני אתן לך את התורה שלי, הבת שלי מתנה, ידעת לסבול עם כל הקושי שיש, כל המיניות שיש, ידעת לקחת אותי איתך ביחד. לוקחים את ארבעת המינים, כל שמותיו של הקדוש ברוך הוא, זה בארבעת המינים. לוקחים אותם, מנענים, ביתם מנענים את הלולב, תעזרו לי, הודו, מנענים, להשם, לא מנענים. כשאתה מזכיר את שם השם, אין לך שאלות, אין לך ספקות, בור עולם זה בור עולם, נגמר. הודו, אתה רוצה להודות לשם ולא הולך לך, מנענים אותך, תמשיך להודות, אין בעיה. באנה השם הושיענה, תבקש עזרה מהשם, מה עושים לך? מנענים אותך, לא מקבל כלום, תמשיך להודות לשם יתברך. תזכור, כשאתה מגיע לשם השם, תעצור. בשם השם אין לנו שאלות, אין לנו ספקות. פעם, רבי עקיבא איגר, ישב ככה בחג הפורים עם כל תלמידיו, וגם אנשי הקהילה, נשבו ביחד. ואמר לכל אחד, תגידו חידוש. ישואלו קושייה, והציבור יענו על הקושייה. כל אחד אמר איזה קושייה, ניסו לתרץ את זה. הגיע הסופר, השוחט של העיר, שוחט. הוא שתה טוב, שתה רציני, באמת שתה, לכל הדעות. אמר לו, הרב, תגיד משהו. אמר לו, מה אני יכול להגיד? לא מיושב בדעתי. אמר לו, יש לי קושייה. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מי אמר שהוא אחד? כולם צחקו, בן אדם שפוך. רבי עקיבא איגר קם, אמר לו, מהיום השחיטה שלך פסולה ותצא מפה. אמר לו, מה עשיתי כבוד הרב? וכולם לא הבינו מה קרה. אמר להם, תראו, גם שאתה שיקור, מה השאלה הזאת היא מי אמר שהשם אחד? אחד שבשיחות שלו שואל מי אמר שהשם אחד, השורש שלו רק הופצה החוצה, אתה פסול, שחיטה, נגמר הסיפור. אין שאלות. בן אדם בכל הבלבולים שיש לו, אם הוא שואל איפה השם, הוא נפסל. מה זה איפה השם? יש מקום בעולם שהשם לא נמצא, קוראים לפתח אליהו, לית אתר פנוי מן, אין מקום שהשם לא נמצא שם. אלא מה, אני לא מבין אותו. בסדר, לא מבינים אותו. תעשה גם לי להבין את הקדוש ברוך הוא. החתם סופר אמר פעם לבת שלו, ביתי, נפל לי הכפתור בחולצה, תקחי את זה בבקשה, תתפיר לי את הכפתור. הלכה הבת, נפל לו את הכפתור, הביאה את זה לחתם סופר. חתם סופר לובש את החולצה, והוא קורא לבת שלו, אומר לה, ביתי, נכון, זה לא את תפרת את זה? זה הגויה תפרה את זה, העוזרת? אמר לו, הרב, רוח הקודש, איך ידעת שזה לא אני? אמר לה, ליד הכפתור היה בחולצה חור קטן. אם את היית תופרת, מה היית עושה?
האבא יש לו חור בכפתור, בחולצה, מה עושים? הבת תופרת גם את החולצה. אבל גויה מה עושה? מה המולה? זה מה שהיא עושה. רק את הכפתור, שישאר החור. אמר לחתן סופר ככה, יהודי שאוהב את השם, הוא לא עושה רק מה שהשם אומר לו וזהו, מה שהוא מבין. הוא רואה דברים שיכולים לסגור פינות, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, הוא גם עושה את זה. הוא לא מחפש את הנוחות שלו, מחפש את הנוחות של בורא עולם. אם בורא עולם זה טוב לו, מה שהוא נותן לך, זה טוב גם לי. ואתה צדיק, על כל הבא עליי, כי אמת עשית ואני הרשעתי, אומר הפלא יועץ. כל דבר שבא לאדם ולא נראה לו, בורא עולם הצדיק, אני לא בסדר. אם השם הצדיק ואני לא בסדר, מגיע לי הכל. אני לא זוכר אם אמרתי לכם פה חידה. בן אדם בא אליו הביתה, בבא סאלי, זר צדיק וקדוש לברכה. נכנס אליו הביתה, רואה נברשת יפה. לוקח מקל, את המקל שלו, ושובר לו את כל הקריסטלים בנברשת. שבר לו את כל המנורות. מה אתה היית עושה לבבא סאלי שבר לך את כל המנורות? למה אתה נשאר בתי ידיים? זה בבא סאלי, נכון? הבן שלך שיחק בבית עם כדור פיפה, נתן בעיטה, שבר את כל הנברשת. מה אתה עושה? שובר לו את הידיים. למה? כי זה לא בבא סאלי, מי זה הוא. יופי. תגיד לי, מי שלח את הבן שלך לפוצץ לך את הנברשת? בורא עולם, אז מה אתה רוצה ממנו? זה הוא? זה בורא עולם. זה מה שחסרנו רבותיי, זה לא הוא, זה בורא עולם. השם שלח אותו, הוא שובב גדול, הוא הגורם לעשות את מה שנגזר עליי בראש השנה, אבל זה לא הוא, זה בורא עולם, משתבח שם מולד, זהו. נכנס לך מישהו באוטו, לא אתה, אתה שתהיה בריא. היה ביפו, החיית, שמעתם עליו? הרב, צדיק נסתר, יש ספר, סיפורים על צדיק נסתר של הדור האחרון. לא זוכר קוראים לו, החיית, מפורסם. קבור בירושלים, היה צדיק מעלה מדבר צדיק נסתרים. יום אחד הוא נסע בדרך, הלך בדרך, עבר בכביש, נכנס באוטו. צולם, תועד, איך? הרב שמואל ולך, זה גם היה צדיקים של הדור, אבל זה לא היה חיית, זה מישהו אחר, כן. נכנס באוטו, צילמו את זה, הזמינו את הנהג לבית משפט, והרב צריך לבוא להעיד שהוא נכנס בו. השופט אומר לרב, אתה קוראים לך ככה וככה, הוא נכנס בך באוטו, נכון? אמר לו לא. אמר לו מה זאת אומרת לא? זה לא הוא, אני לא מכיר אותו בכלל, זה לא הוא. אמר לו אתה ניצא בבית משפט, תכבד את המעמד, אני שואל אותך שאלה, תענה לעניין, זה הכל מצולם. אתה רק צריך להגיד כן או לא. נכנס או לא נכנס? אמר לו אדוני השופט, אמרתי לך לא. השופט התעצבן, לקח את הפטיש, את הפטיש של השניצלים, נתן כמה דפיקות. בית המשפט, תגיד, אמת. אמר לו אמרתי לך את האמת. זה לא הוא, אז מי זה? בורא עולם, מה אתה רוצה ממנו? הוא שליח של בורא עולם להיכנס בי, מה אתה רוצה ממנו? תשחרר אותו לנפשו. השופט ראה את זה שהוא רציני, הוא לא צוחק. קם והלך הבן אדם וזהו, סגרו את התיק. זהו רבותיי. למה מי ששונא את חברו, שנאת חינם בבית המקדש, נחב, בית המקדש והיה שנאת חינם, נכון? למה מי ששונא את חברו מעכב את הגאולה? למה זה שנאת חינם? שאלה פשוטה, בזה נסיים. מי יכול להגדיר למה זה שנאת חינם? אני רואה אותו, פעם ראשונה רואה את הצדיק הזה, ואני שונא אותו. זה שנאת חינם? כן. מה כן? זה שנאה שמפגרים. מה, אני מפגר? הוא לא עשה לי כלום, אני שונא אותו. מה אתה יכול לשנוא אותו? לא, הוא לא מתלבש לי טוב בפרצוף. אז לך לאבחון. זה לא נקרא שנאת חינם. זה דורות של תנאים, אני אדבר איתכם. דורות של תנאים היו מפגרים. מה זה שנאת חינם? אני בא לצד עכשיו החוצה, מישהו סגר את החנייה, אני לא יכול לצאת. ואני נמהל לעוד מקום, וחם לי, ואני מצפצף, הוא לא יורד. וכשהוא מגיע אחרי חצי שעה, אני צועק עליו, ומקלל אותו, זה נקרא שנאת חינם. אתה יודע למה? זה לא הוא. זה בורא עולם עצר אותו פה, היה צריך להיות לך היום תאונה באיזה שעה מסוימת, השם שלח אותו לעצור אותך שלא תעשה תאונה, הוא רק טוב עשה לך. זהו. אם אתה מקפיד עליו ושונא אותו, זה שנאת חינם. אדם גירש את אשתו, מותר לו לשנוא אותה? כתוב בגמרא, רבי יוסי הגלילי, גירש את אשתו, התחתנה עם שומר העיר, היא הייתה עושה לה הרבה צרות, התחתנה עם שומר העיר, הוא היה עיוור, היה לוקח אותה משכונה לשכונה לעשות מגבית. יום אחד הגיעו לעיירה של רבי יוסי הגלילי, והיא לא רצתה להיכנס. למה? בעלה היה גר שם. אמר לה בעלה השני, נכנסים? אמר לו, לא נעים, בעלי פה, שום דבר, נכנסים. לא רצה להיכנס, תפס אותה, נתן לה מכות באמצע הרחוב.
מי שמע את זה? רבי יוסי הגלילי צועקת, כל השכנים יוצאים והיא מוכה שם. ירד רבי יוסי הגלילי, אמר לו, הלו, מה אתה עושה? אמר לו, מה, היא לא רוצה שאני אכנס לעשות מגבית. אמר לו, בוא, אתה תגור אצלי בבית בקומה השנייה עם אשתך ואני מפרנס אתכם עד יומכם האחרון. עומד הגמרא, ולמה? שנאמה מבשרך לא תתעלם. הייתה רעה, זה לא היא. לא הסתדרנו, כל אחד הלך לדרכו, שלום שלום, אבל אני מכבד אותה, למה? כי זה השם רצה שאני אסבול לילדה זמן מסוים, נגמר, אסור לסנוע אותה יותר. שכנים לא מסתדרים, הולכים לבית משפט, הרכאות, יצאת זכאי או חייב, יצאת חייב, אסור לך לסנוע את השני. ככה השם רצה שתצא חייב, נגמר הסיפור. תן לו מה שמגיע לו, השם רצה את זה כפרה עליך, נגמר, אין שנאה בין אנשים, בין שכנים. לכן זה נקרא שנאת חינם. זה רבותיי, התפקיד בחג הסוכות, קח את הסוכה, אתה רואה מה שיש לך, זה הכי טוב בשבילי, אני מודה לה' על הכל, שמח בחלקי, נזכיר את ה' לגאולה קרובה, במהרה בימינו, יאמר ה' די לצרותינו, וכן יהי רצון לומר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא ישראל לפיכך, הרבה להם תורתו שנאמר, אדוני חפץ מרצית כה, יגדיל תורה ויאדיר.